כן, אנחנו פרשת שבוע, פרשת ויגש. כאן אנחנו כבר מסיימים עם כל הסיפור של יוסף, עם המתח שיש עם האחים. וכאן הוא מתוודה עליהם. וכמו שמביא פה עוזר הקדוש, שבהחלט לא היה פשוט המצב, וכאן נגזר עליהם מיטה והיה להם כתרוג גדול על מה שהם עשו למחירת יוסף. ובאמת היו צריכים לשלם כאן מחיר יקר, רק בגלל שהם הזכירו כאן את הזכות של אבא שלהם, של סבא שלהם, שזה זכות עקדת יצחק, וזה מה שכתוב בפרשה הקודמת, לקחת אותנו לעבדים ואת חמורנו. מה נכנס החמורים פה עכשיו? אם מעניין אותם על עצמם שהם הולכים להיות עבדים, מה זה משנה החמורים פה? אלא כמו שאומר הזוהר הקדוש, כאן הם הזכירו זכות אבות, שזה זכות של העקדה, והחבוש עבריו מת חמורו. אומר, בזה הם גלגלו, יצאו מהסיפור, אבל הם גלגלו את זה לדור אחר. וזה היה העניין של 10 הרוגי מלכות בדור אחר, ועוד אומר הזוהר, אין לנו כל דור ודור שאין לו מהצרה הזאתי של המחירת יוסף. כל דור ודור אנחנו משלמים מחיר יקר על הדבר הזה בגלל מחירת יוסף. זאת אומרת, הם יצאו מזה, אבל זה התגלגל לדורות הבאים. אז בעצם יוצא לנו מפורש כאן בזוהר הקדוש שכל 10 הרוגי מלכות, כל זה קרה בגלל העניין הזה של מחירת יוסף. 10 הרוגי מלכות, כאן רבנו בחיי מדבר פה, אומר שזה מה שמסיים בסוף פרשה הקודמת, ואתם עלו לשלום אל אביכם. אומר רבנו בחיי, עלו לשלום אל אביכם, זה רמז ל10 הרוגי מלכות שעלו לשלום אל אביהם של בשמיים אחר שנתלבנו ונצטרפו ומחטאו של יוסף. כן? הוא ממשיך פה הרב הגדול הרבנו בחי ואומר, מסביר את זה בעריכות, כבר ידעת. קטונת הפסים היה תחילת הסיבות וראשית גלגול הדברים. ונחשב להם לאכזריות גדולה מה שטבלו את הכותונת בדם השעיר ואמרו לאביהם זאת מצאנו. זאת אומרת, כאן היה החטא משחירת יוסף מסתבך מבחינת יוסף ומבחינת יעקב. כאן מה שהם עשו לאבא שלהם ואמרו לו הקרנה, זאת מצאנו הקרנה, או כמו שמביא זוהר הקדוש, שבאותו רגע שהם עשו לו את הדבר הזה, חרד יעקב חרדה גדולה. כמו שהוא עשה לאבא שלו, מידה כנגד מידה, שהוא גנב את הברכות מאסב, ואחר כך בא אסב, ואז כתוב, חרד יצחק חרדה גדולה. אומר זוהר הקדוש, איזה חרדה כמו חרדה שנפל, שהחרב המאכלת ירדה עליו. בעקדה, אותו חרדה חרד יצחק ברגע שהוא גילה שהוא בירך את האדם הלא ראוי. הלא מה שהוא רצה, הראוי, אבל לא מה שהוא חשב, שהיה כאן התבלבלות בברכות. והיות שבעקיפין, בעקיפין, תשימו לב איך מכאן זה הכל, הכל משתלם בעקיפין, בעקיפי העקיפין. היות שבעקיפין יעקב גרם את זה, הוא לא אשם, עשיו שמשקר על אבא שלו, כמו שאומר זוהר הקדוש, זה הפיקוח נפש. אם עשיו היה מקבל את הברכות, היה חורבן העולם לתמיד. פשוט היה צריך לסגור את הבסטה פה. לא היה אפשר להמשיך יותר. היה כאן חיוב גמור לשקר, לרמות ולעשות את המעשים האלה. וכל זה בגלל שיצחק קיבל שוחד. ואז השוחד יעבר עיני חכמים שהוא היה סגנאור, וככה אפשר לרמות אותו, וסלף דברי צדיקים שזה יעקב, שתיתן אמת ליעקב. הוא לא רוצה לשקר, והוא חייב לשקר. אבל בעקיפין הוא גרם חרדה לאבא שלו, לכן הוא נענש גם פה וקיבל את החרדה הזאת. בשעה שאמרו לו הקרנה, את הקטונת בן חיים לו, אותו רגע הוא חרד את אותה חרדה שאבא שלו חרד באותו רגע. וזה ליווה אותו למשך 20... מה, מה? רבקה אמרה, עליי כל הקללות מי יעלה. כן, נכון. אז למה הוא צריך לקבל את זה? אז הפשט הדברים, עליי קללתך בני, מה זה עליי קללתך בני? לי נאמר בנבואה, ככה אומר התרגום.
לא שייך להגיד לבן אדם, אם מקללים אותך, הקללות שלך עליי. מה זה פה? זה עבר בנקאית? זה לא עובד בדיוק ככה. אלא זה, לי נאמר בנבואה, וזה פשט, כאילו, התרגום, אונקלוס ממש מפרש רק פשט, זה לא איזה דרשות, זה לא כמו תרגום מנתן בן עוזיאל. והוא אומר, לי נאמר בנבואה, ובפנימי יותר, עליי קללתך בני, כמו שאומר רבנו ארי, שרבקה הייתה גלגול של חווה. ויעקב היה גלגול של אדם הראשון, דיוקנו של אדם הראשון, כמו שהגמרא בבבא בתרא, דף סמך אומרת, עם רבי בן נחמן שציין את הקברות שם, אז הוא אומר לו, בדמות דיוקני הסתכלת, שזה יעקב אבינו. אז עכשיו אומרת לו, עליי קללתך בני, אני בגלגול הקודם גרמתי לך קללה, נכון? חווה גרמה את הקללה לאדם הראשון. עכשיו אני צריכה לתקן את זה, עליי קללתך בני, עליי מוטל לתקן את הקללה שאני הבאתי עליך, וכל העשר כמו שמביא הזוהר הקדוש, כל הברכות האלה, עשרה ברכות שוויתן לך, כנגד עשרה קללות שהתקלל אדם הראשון, אחד כנגד השני כדי לתקן אותם. אז לכן זה עוד משהו פנימי יותר על עליי קללתך בני. אבל אתה רואה פה איך בדקות ממש העניינים הולכים כאן, וצריכים לסדר כל דבר לשלם את המחיר. האחים פה, ברגע שהם עשו את זה לאבא שלהם, ואמרו, הקרנה, הקטונת בן חיים, לא, אז הם כאן התחייבו על עשרה הרוגי מלכות. לא רק מה שהם עשו ליוסף. פשט הדברים לכאורה זה מה שהם עשו ליוסף, שהוא סבל, והוא היה איפה שהוא הגיע. אבל לא, כאן אומר לי רבנו בחיי שזה הולך יותר על מה שהם גרמו לאבא שלהם, שזה היה מעשה אכזרי ביותר לעשות לו את הפעולה הזאת. כן? מעניין? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נהדר יותר גרוע, הם רצו שהוא יתנחם. הם חשבו שהם יגידו לו ככה, הוא יירגע, מת. בוכים, יואל, שנה, שנתיים, בוכים, נגמר, מת, נגמר, תירגע. ככה הם חשבו, אם נהדר, לא נרגעים אף פעם. ודאי. לכן הם רצו שיירגע במידה מסוימת, עשו לו כמו המתת חסד כזה, כאילו שיירגע. אבל למעשה זה היה לא בדיוק ככה, והוא לא נרגע ולא כלום. ואין להתנחם, 22 שנה הוא סבל סבל מר ביותר. והזדקן מאוד, וזה צער היום ונורא מה שהוא עבר. אז בקיצור הפאזל מסתדר, וכמה שהוא מסתדר, כולם משלמים את המחיר. מה שליעקב זה מגיע החרדה הזאת, זה עניין אחר. ולמה שזה מגיע בכל זאת, השבטים משלמים פה את המחיר בצורה מאוד מאוד קשה, שזה העניין הזה של עשרה הרוגי מלכות. אבל למה עשו את האפליה הזו על הכל? מה? יעקב, למה עשו את האפליה הזו? זה מה שאומר שם, יוצאת כותונת הפסים, מדגיש כותונת הפסים, יעני תדע, כותונת הפסים היה כל הבלגן. למה עשה את זה? יעקב עם החכם, מה? שמה עושה את זה? סך הכל כותונת פסים, תאמין לי שזה... אתה לא יכול לבוא להגיד, אח אחד, אח שלך קיבל במבחן 5 נקודות ממך. 5 נקודות, זה 95, זה מה, אתה תוכל להגיד. אוקיי, זה לומדים יעקב. כותונת פסים, לא הייתה שווה הרבה. ממש, הייתה שוקלת קצת, כמו שחזל אומרים. וגם היה בזה סודות, אבל זה לא כותונת פסים. הקטונת פסים זה רק משל, בעצם כל תורתו שהוא למד בשם ועבר העביר לו בשנים האלה שהוא למד איתו 17 שנה. כן? אז ככה שהוא היה יושב לומד איתו בעיקר, הוא בנה עליו הרבה, והוא חשב שהוא הממשיך דרך שלו, והוא בנה עליו הרבה, והוא באמת היה בבחינת אצילות. כל השבטים הם 12 בקר של הבריאה, אבל יוסף הוא נשמה של אצילות, כמו שהאבות נשמות של אצילות. סך הכל 10 אנשים בכדור הארץ נשמות של אצילות, סך הכל. ויוסף אחד מהם, אז איך אומרים, בנה עליו וזכותו לבנות עליו, זה ילד מיוחד, זה לא, אין מה לעשות, זה מציאות. הם הרגישו עם זה רע? זה חסרון בכיבוד הורים קודם כל. תראה, אי אפשר להתחמק מזה. שלכל אבא יש איזה ילד שהוא הכי דומיננטי שלו והכי קרוב אליו.
תקרא לזה כל אחד עם הסגנון שלו, אחד אחי הלמדן, אחד אחי הצדיק, אחד אחי הסוחר, לא יודע, כל אחד עם הסוג העניין שלו. אבל תמיד יש איזה ילד אחד שהוא אחרת. כן, כן, זה חזל מזהירים אותי מזה, בהחלט, בהחלט שחזל מזהירים אותי מזה, והנה וזה מה שקרה פה, וזה מה שאנחנו מדברים, נכון, אבל בכל זאת, ובסך הכל זה מה שקרה, נכון, זה מה שקרה. עכשיו, בסדר, עכשיו יוסף סיבך את העסק בזה שהוא הלך ודיבר נגדם לשון הרע. לא רק יש פה עוד מקרה הדין שאבא מפנק אותו ומקרב אותו יותר מכולם, עוד הוא הולך ומדבר נגדם לשון הרע, אז זה גם כן גרם להחרפת המערכת בצורה לא נעימה, כן? כן. הם לא התנצלו. זה נכון. זה ברור שכאן היה פה אשמה ליוסף. בגדול, מה שהוא דיבר לשון הרע עליהם, ולכן גם הוא שילם את המחיר. כל אחד פה שילם את המחיר. תראה, הכל תפור והכל צפוי. ובכל זאת, יש לנו פה את המחיר בגדול. יש פה בשלה הקדוש אומר, שפה יש פה אחד הפסוקים, אני לא זוכר בדיוק איפה, שהוא שש מילים, אחד אחרי שני, מתחיל באלף. אחד אחרי שני. ולמה? אומר זה כנגד 6,000 שנה, שזה משלמים על מכירת יוסף. ככה אומר השלה הקדוש. א', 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 שש פעמים, אז החידוש הוא שעוד מתחיל בריאת העולם. זה מופיע אמר אוהב ועשיב עלי שלש, שם א', א'. איפה, איפה? לא, בואו, פרשה שלנו, מה? ביגש, כן, מה? כן. מה הפסוק? לא זוכר, שתהיו ערנים בקריאה קצת, תמצאו את זה. כן. אז זה, אתה רואה שיש 6,000 שנה. מה זה 6,000 שנה? עוד כאן אנחנו באלף השלישי, עוד מבריאת העולם, עוד לפני שזה קורה, כבר משלמים מחיר על מכירת יוסף. תראה עד איפה זה הגיע. וגם אחרי שיבוא משיח, עוד משלמים מחיר של מכירת יוסף. זה משהו כזה עולמי, משהו בגדול, כמו שאומרים. לא פשוט בכלל. ולכן, כאן כולם היו אשמים, וכל אחד שילם את המחיר באשמה שלו, אבל בסך הכל זה היה צריך לקרוא, ואילו לזה יעקב אבינו היה יורד בשרשרות של בזל למצרים, אבל בכל אופן כולם שילמו פה את המחיר. שיעקב, שיוסף אשם פה זה בגדול, אי אפשר להתחמק מזה, וזה ודאי שזה ככה. ולכן כמו שמביא רבי חוניה בן הקנה בספר הקנה, שלכן מעשרה הרוגי מלכות, חוצפית המתורגמן היה כנגד יוסף. איך היה 10 הרוגי מלכות? במכירה הם היו 9. ראובן לא היה במכירה. אז באמת האריז"ל אומר שכנגד באמת היה 9 הרוגי מלכות. יש לנו הרבה נוסחות בנושא של 10 הרוגי מלכות. אנחנו מזכירים את זה בקינות של תשעה באב, אצל האשכנזים מזכירים את זה בקדושות של יום כיפור. בקדושה של יום כיפור אצלהם יש את כל הנוסח הזה על בעריכות, על כל מכירת יוסף. זאת אומרת, זה חייל גם על זה כמו מתוודים על הדבר הזה, כל מה שקרה שם. חוצפית המתורגמן היה גלגול של יוסף, ולכן היה יושב ולומד תורה, ומדבר דברי תורה. וכשהוא נהרג, ראה, גמרא בסוף חולין אומרת, וגם במסכת קדושין דף מם, שראה, מי ראה? אלישע בן אבויה, יצא לתרבות רעה. למה יצא לתרבות רעה? ראה את לשונו של חוצפית המתורגמן מלחך את האפר שהרגו אותו, אמר אפשר, פה שהיה מפיק מרגליות, יושב ולומד כל הזמן תורה, ככה יהיה. אומר רבי יוחנן בן הקנה, זה בגלל שהוא הגלגול של יוסף.
ובגלל שהוא דבר לשון הרע, לכן קיבל את העונש שלו בצורה כזאת. כן? האחים לא התחרטו על המחירה כמעט. קשה להגיד שהם התחרטו. גם... מה? התחננו אלינו ולא שמענו, היה להם איזה קצת חרטה, הם לא בדיוק התחרטו. ואנחנו רואים את זה פה, כמו שאתה אומר, שדיברו איתו דברים קשים. בפרשה הבאה נראה את זה יותר חזק. בפרשה הבאה כתוב ש... ואמרו אחרי יוסף, כי מת אביהם, ואמרו לא יסתמנו יוסף והשב ישיב לנו את כל הרע אשר גמלנו אותו. אז הם יודעים שהם עשו לו רע, ומה אשר גמלנו אותו? מה זה אשר גמלנו אותו? החזרנו לו. הוא התחיל, אנחנו רק החזרנו לו. ואז, ויצבו אל יוסף למור, אביך ציווה לפני מותו למור. כה תאמרו ליוסף, אנה סנה פשע אחיך והתתם, כי רעה גמלוך. ואתה סנה לפשע עבדי לו אביך, ואיפה יוסף מדברם אליו. כאן יש דקדוק, כה תאמרו ליוסף. מה זה תאמרו? אמירה רכה. ויפק יוסף בדברם אליו. תחליט, היה פה אמירה או דיבור? ועוד, מה זה היה לשון? סנה פשע אחיך וחטאתם. אם זה פשע זה לא חטא, ואם זה חטא זה לא פשע. תחליט. ולמה נכנס המילה פשע אחיך וחטאתם? מה אחיך נכנס באמצע? תכתוב פשע וחטאת אחיך. אלא הסברו ככה. מעשה שהיה ככה היה, ממש היה ככה. בוורשה, לפני השואה, היו שתי חסידיות מאוד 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 גדולים, שזה גורו ואלכסנדר. גורו הוקמה מחדש, כמו שהיה היום, החסידות הגדולה ביותר, אבל היה חסידות אחרת שהיא כמעט ונכחדה, שנקראת אלכסנדר. הם היו באותו עוצמה ובאותו מימדים, ממש. וכל הזמן היה יריבות ביניהם, למה? יש תקציב מהעירייה, ממקבל, כל דבר ממקבל. זה היה כזה חיכוך תמידי של שתי החסידיות הגדולות, תמיד היה שם את המאבקים האלה. ועד שפעם אחת קרה מקרה שהחסידים של, בוא ניקח דוגמה, אני לא זוכר בדיוק את המקרה, נגיד חסידי גור, הלכו ודיברו נגד על אדמו"ר מלך סנדר. הרבי מגור שמע מזה, ואמר להם, אני מצווה עליכם ללכת לאדמו"ר מלך סנדר ולבקש סליחה, להתנצל. עכשיו, זה בשבילהם השפלה גדולה, ללכת לאדמו"ר מלך סנדר ולבקש סליחה, מה הם עשו? אבל הרבי ציווה. רבי זה רבי. מה הלכו? הלכו לאדמו"ר מלך סנדר ואמרו לו ככה, הרבי ציווה שנבקש ממך סליחה. מה זה אומר? אנחנו לא רוצים לבקש, אבל ככה אמרו לי, אני בא. אומר אותו דבר גם פה. שאבא שלהם ציווה, הוא לא ציווה כלום, אבל נגיד שכן, אביך ציווה לפני מותו, כה תאמרו ליוסף. האחים אומרים לו, אנחנו מצדנו לא מבקשים סליחה. אבא ציווה שנבקש סליחה. זה כבר מוריד את העוקץ, וכבר זה כבר לא סליחה אמיתית. ועוד הם אומרים לו, סנה פשע אחיך וחטאתם. אומר, מה שעשינו לך זה הפשע, כי אנחנו אחים שלך. לא מתאים לאח לעשות ככה. אבל אם היית אדם זר, זה לא היה פשע בכלל, זה היה רק חטא. פשע אחיך וחטאתם. בגלל שאנחנו אחים שלך זה פשע, אבל אם אנחנו לא היינו אחים שלך, זה היה חטא. למה? כי רעה גמלוך. בסך הכל החזרנו לך מה שמגיע לך. ויפק יוסף מדבר המלאב. אז האבא ציווה תאמרו אמירה רכה. ומה עשו? דיברו, דיבורים קשים כגדים. אז בעצם לא בדיוק שהם התחרטו, היה פה לא בדיוק מצב כזה. והם פסקו בדין תורה והקימו סנהדרין, ובאמת היה פה בעיה קשה במערכת עם יוסף, ולכן אז זה תקוע. ולכן היה כאן את השילום הגדול הזה של 10 הרוגי מלכות. עכשיו אומר, ולמה 10 הרוגי מלכות נידונו בגופותיהם? כי הגוף הוא כותונת לנפש, ולכן כנגד הקטונת פסים. והכן תמצא, אומר רבנו בחי, שנאמר בפרשה הזו, פרשה הקודמת, במקץ, 10 פעמים האנשים לרמוז לעשרה הרוגי מלכות. למה? הפסוק היה צריך לומר בני יעקב או אחי יוסף. למה האנשים? מה זה המילים האלה האנשים? זה כל הזמן מובן פה ככה, ולמה? בגלל
בשביל 10 הרוגי מלכות. איך 10 פעמים הוא סופר לי, ויקחו האנשים את המנחה, הווה את האנשים, איתי יאכלו האנשים, והווה האיש את האנשים, ויראו האנשים, והווה האיש את האנשים, ויתמאו האנשים, המתיחות האנשים, והאנשים שולחו אחרי האנשים. ממש לקראת סוף הפרשה, 10 פעמים אנשים כנגד 10 הרוגי מלכות. הוא סופר לי פה רבנו בחיי חלק את 10 הרוגי מלכות לפי שיטתו, רבנו אריזה לא הולך עם השיטה הזאת כל כך, אבל בוא נראה מה הוא אומר. רבן שמעון בן גמליאל, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, רבי עקיבא בן יוסף, רבי יהודה בן בבא, רבי חנניה בן תרדיון, זה בטוח, כן, סגור, רבי ישבא וסופר, רבי אלעזר בן דמה, רבי חנינה בן חכינאי, חוצפית המתורגמן, רבי אלעזר בן שמוע. ועליהם אמר דוד המלך, כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת ענבים. ויש לך לדעת שלא היו בזמן אחד, ולא נידונו כולם ביחד. בכלל. עכשיו, יש כאן חלק שנהרגו על ידי יהודים. רבי אלעזר בן שמוע, מי הרג אותו? בר כוכבה, בר כוכבה. רבי אלעזר בן שמוע הרג אותו בר כוכבה, שזה כמו 70 שנה לאחר מכן. סליחה, אתה צודק, רבי אלעזר בן המודעי. אתה צודק. רבי אלעזר המודעי הוא הרג, נכון? לא רבי אלעזר בן שמוע. אתה צודק, מצוין. תודה רבה. עכשיו, יש כאן שאלות גדולות על 10 הרוגי מלכות, מה קרה פה? רבן שמעון בן גמליאל. רבן שמעון מגמליאל נהרג קודם החורבן. הוא לא היה בחורבן בכלל. בחורבן היה נשיא אחר, שזה היה רבי יוחנן בן זכאי. הוא היה בחורבן. אבל בחורבן לא היה את רבן שמעון בגמליאל. אחר כך היה כרם ביבנה, כשנתיים שלוש, ואז מינו את בעל החותם, שזה היה רבן גמליאל הצעיר, שמינו אותו לנשיא לאחר מכן. רבן גמליאל היה קטן. בשעה שהרגו את אבא שלו, הוא לא היה ראוי להיות נשיא, שמו בינתיים את רבי יוחנן בן זכאי, ואז תן לי יבנה וחכמיה, וזה כרם ביבנה, ואז אחר כך באמת רבן גמליאל נהיה נשיא. ואז יוצא שרבן גם שמעון מגמליאל מת ראשון עוד בזמן הבית. יש טוענים אפילו שמי שהרג את רבן שמעון בגמליאל זה הבריונים של היהודים. שהוא הרי אחז, הסנהדרין אחזו שצריך להיכנע לרומאים ולא נתנו ידיים למרד. הסנהדרין בגדול לא היו בעד המרד, וכמו שמספר באריכות ביוסיפון. ולכן כנראה היה כאן חיסול שלהם, שהם הרגו את רבן שמעון בגמליאל. יש השערות כאלה לא ברורות. אין לנו שום עדות שהרומאים הרגו את רבן שמעון בגמליאל. אין לנו דברים בזה. מה שכן, הם רצו להרוג את רבן גמליאל והוא הלך ונכבה. אבל זה מה שגמר עומד שם, איפה בא לחותם, רמז לו, ואז הוא ברח והתחבל. עכשיו, יש לנו את רבי שמעאל בן אלישע כהן גדול. מה המילים האלה כהן גדול? רבי שמעאל הזה הוא חברו של רבי עקיבא. רבי עקיבא ורבי שמעאל שנחלקו בשס בלי סוף, זה שתי החבר'ה האלה. אז מה זה כהן גדול? היום אנחנו יודעים, ויש לזה כבר ראיות חזקות יותר, שבר כוכבה כבש את ירושלים גם כן. זה לא רק שהוא התבצר בביתר ושם היה המרד, אלא בר כוכבה כבש למשך 4 שנים ו3 חודשים את ירושלים, והחזיר את העבודה למקדש, והם תכננו לחזור ולבנות את בית המקדש מחדש. והחזירו את העבודה בחזרה, כי אפילו שאין בית אפשר להקריב קורבנות. ולכן מי שהיה כהן גדול, זה היה רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, קראו לו ככן כהן גדול. אבל לא שהוא היה בזמן החורבן, בזמן החורבן הוא לא היה בכלל. כן? לכן קוראים לו כהן גדול. גמרא מספרת לנו במסכת יומא את הכהנים גדולים, הוא לא נספר במספר הזה. בסדר? אז זה כנראה הסיפור ככה עם רבי ישמעאל בן אלישע. יש לנו דברים לא ברורים בזה, יש מקומות שכתוב אחרת. בקיצור, יש לנו בעיה עם לדעת בדיוק את הזיהוי והזמנים של הדברים. עכשיו, אומר האריזל. האריזל אומר שיש לנו את רבי עקיבא. רבי עקיבא כנגד יששכר. לכן הוא היה לומד תורה. רבי עקיבא. ועוד אומר לי רבנו ארי, שרבי אליעזר הגדול, הוא היה חלק מהעשרה הרוגי מלכות, ואפילו שהוא לא נהרג. למה? הוא אמר הוא היה כנגד ראובן.
ראובן היה בהתחלת המכירה, במכירה בפועל הוא לא היה. לכן הגמרא במסכת עבודה זרה מספרת בדף יוד שרבי אליעזר הגדול נתפס למלכות ורצו להרוג אותו. אמרו לו, נאמן עליך האדון. מי זה האדון שלהם? מיסטר העבודה זרה. והוא אמר, נאמן עליי האדון. הוא התכוון הקדוש ברוך הוא. הם הבינו דברים מהרים, הם הבינו שהוא מתכוון לעבודה זרה שלהם ושחררו אותו. והוא התכוון לקדוש ברוך הוא, וישחרו שיניו מפני התעניות על התקלה הזאת שיצא תחת ידו, שהוא אמר דבר המשתמע לשתי פנים בלי כוונה. אז הוא נתפס למלכות, והוא לא נהרג, כמו שראובן היה לא היה בסוף במחירה. אז זה לפי הרבנו ארי יוצא שהתשע הרוגי מלכות לכאורה לא היה עשירי, או שנאמר לא, היה צריך להיות 11, כי כנגד יוסף גם לוקחים. חוצפית המתורגמן זה כנגד יוסף, אז יש כאן גם את יוסף. אז ראובן יצא מהסיפור, אבל אחד מהעשרה הרוגי מלכות זה יוסף עצמו, שזה חוצפית המתורגמן. בסדר? לא. אז לפי זה יהיה באמת שהיה צריך להיות 11 ויש רק 10. כן. תמיד יש לי אחד שחסר. מה פירוש חסר? יש לי את... מה? כן. כן. זה השאלה, אחר. אז הוא מחסר אחד. בסדר, מצוין. אז בקיצור, זה הסיפור של עשרה הרוגי מלכות, אבל אנחנו עד היום נהנים מזה, והחיים של... ועד עכשיו אנחנו מתפעלים על זה כל בוקר בתפילה, שאומרים, כמו שאומר האריז"ל, לפסוק שאמר ראובן, ואני, אנה אני בא, ואני ראשי תיבות אל נקמות השם. אנה אל נקמות הופיע. רבנו ארי אומר שכאן אנחנו מזכירים את ההתנוצצות של הקדושה שנמצאים בגופות של הרוגי מלכות, שהם יעלו את הניצוצות של כל התפילות שלנו ויכריעו את החיצוניים. אנחנו מזכירים את זה כל יום בתפילה, לפני שגומרים את עולם העשייה ועולים לבריאה, מתחילים מיד עם הזכות הזאת של עשרה הרוגי מלכות. זאת אומרת שזה דבר שהוא מלווה, הזכות הזאת של עשרה הרוגי מלכות מלווה אותנו לכל החיים, לתמיד, כן? מה זה? התיקון הזה לא ייגמר? זה תיקון של 6,000 שנה. לא פשוט בכלל, לא פשוט בכלל. כן, רבי שמשון מאסטרופולי ככה אומר, אבל זה נגד האריז"ל, נכון. יש ככה דעה כזאת. יש שיטה שאומרת, ככה רבי שמשון אומר, שזה כנגד הקדוש ברוך הוא שהוא יצטרף למכירה. כן, תוספות על התורה שואל... מה עם השרה? כן, כאילו נגד השכינה. אבל האריז"ל לא אומר מפורש שזה כנגד יששכר. הוא אומר לי, יששכר זה רבי עקיבא. אז זה דבר מעניין, כן? טוב, נמשיך. אז עוד מה יש לנו? כאן התוספות עומד פה על הסיפור פה, למה יוסף לא שלח לאבא שלו שהוא נמצא במצרים? כן, תוספות מתרץ שהוא היה בכלל השבוע. למה? כי הוא שתק. אומר, הוא היה צריך למחות ולומר, אני לא מוכן לחרם הזה. בזה שהוא שתק, בעל כוחו נכנס לחרם. ולכן אומר תוספות להלכה, שאם עושים חרם בבית הכנסת או אוספים מקבית ואומרים כולנו תורמים למטלה זה וזה, כל אחד 100 שקלים. אומר, אם אתה לא רוצה לתרום, אתה צריך לקום ולומר אני לא תורם, או בינך לבין עצמך. אבל אם שתקת, נכנסת לכלל כולם. בסדר? מעניין. אתה אומר בלי נדר לעולם. תמיד אתה אומר בלי נדר, זה אתה חייב, רק אין איזה נדר. זה, כשאני אומר בלי נדר, פירושו יש לי חיוב לתת, אבל אבוא נדרים לא יהיה לי. לא הפירוש בלי נדר, פירושו שאם אני ארצה אני לא אתן. היום זה הפך להיות ככה, אני מזמין אותך לחתונה שלי, אתה אומר, בלי נדר, אני מבין שאתה לא מגיע, נכון? ככה זה עובד, בלי נדר. אלא לא, זה לא נכון, זה לשון שקר. צריך לומר ככה, בלי נדר, פירושו אני מתחייב בלי נדר. מתחייב, אבל בלי איסור נדרים. זה הפירוש, פורש. הרב אלישיב יש לו חידוש בזה. הרב אלישיב וגם הרב עוזר יש להם חידוש, שגם יש בזה דין נדרים, אבל לא איסור נדרים. כאילו, משהו כזה, זה חידוש גדול. אני שאני עולה ל...
לתורה. לתורה, כשאני אומר 10, 20, 30, אני אומר מההתחלה, בתורת צדקה ואור נדבה. לא בתורת נדר. רגע, אם אתה קנית עלייה... אני אתרוא, אני אשלם. לא, אני יודע. אם אתה קנית עלייה, אז אתה לא בעל הבית פה. אתה חייב לשלם. אתה חייב לשלם, כי אתה קנית. כבוד אביך לימד אותנו, שאם הבית כנסת לא ראוי, אתה לא חייב. למה דיברתי על זה? לא נכנס לפרט הזה. אני נכנס עכשיו לפרט שהבית כנסת ראוי. כן? אז אתה עכשיו פה מוכרים... רגע, יש פה מחירה. ברגע שאתה לא משלם, כי עשית תנאים ובלי נדר ופה ושם... רגע, רגע. אם אתה לא תשלם, אז אתה הזקת את בית הכנסת. למה? כי המחירה הייתה הולכת למישהו אחר. מתאים לך, אבל לא בתור... אני אגיד לך מה היה לך למעשה, אני אספר לך סיפור. יש אנשים שלא ראויים לעלות. זה קורה הרבה עם מפטיר. מי שלא יודע לקרוא מפטיר, אסור לו לקנות הפטרה. ויש אנשים שהם לא יודעים לקרוא הפטרה, והם אוהבים לקנות הפטרה. או שיש לו השכרה, אבל לא משנה מה אכפת לי למה. מה עושים במקרה כזה, ואתה לא, אתה, יש אנשים שאי אפשר לדבר איתם, יש אנשים שאי אפשר לדבר איתו, תגידו, אתה לא ראוי, אסור לך לקרוא. אבל יש אדם שהוא לא יבין את זה, והוא ייפגע. מה עושים? מעלים במחיר. מה זה מעלים במחיר? זה הגבאי. הגבאי, מעלה במחיר, אז מה עושים? אני לא רוצה... אתה מכוון, הבא, מה תכוון על האגורות? הוא אומר 10, 20, אני אומר 30, מה 30 אגורות? שמי ייקח את העלייה, בית הכנסת תפסיד. הוא אומר, מי שעשה מחירה אחת פחות אחרי הבן אדם הזה, תיתן לו את העלייה. הבנת? למשל, היה פה מחירה. האדם הלא ראוי אמר 50, האדם הראוי אמר 40, אבל לא הוא עקף אותו. אני הגבאי אגיד 60, ואני הולך בשקט לבן אדם שאמר 40, ואומר לו, תעלה אתה ותביא לי 40. ותביא 40. אז צריך לפטר את הגבאי הזה. תבוא לפה, אני באתר לך. בסדר, מובן. זה ככה עובד. אז יש פה היזק. ברגע שאתה קונה, אתה התחייבת, כי זה חייבים, אין מה לעשות. אבל לא בתורת נדר, בתורת צדקה, הוא נדבה. אין מצב שאתה לא תיתן. אם אתה לא תיתן, לא, אם אתה לא תיתן, זה גדר של גזל. גזל זה. גזל. יבוא נדרים אין לך. מה אתה בין נדבה לנדר? לא, אבל יש פה מחירה, זה לעזור לך. אתה לא יכול לצאת מזה עכשיו. זה מחירות פה. מה שאחר כך עושים לך מי שברך, שמתנדב, זה אתה יכול לעשות את זה איתי תנאים פה. אבל בזה שאתה קונה מחירה, זה מחירה. יש פה... אני משלם, אבל לא בתור את נדבה. אז שוב, אם אתה לא משלם, אז יש פה גזל. ואתם מכירים את הסיפור עם משה חי שרבני. עליו השלום. והיה גבאי שנים רבות, עשרות שנים של שושנים לדוד, והכל היה בהתנדבות, והכל. פעם אחת הוא קנה עלייה 5 שקל, וכשהוא נפטר, זה נפטר ביום שישי לקראת שבת, ואז כשהוא נפטר, אז הוא חזר בחלום לילדים שלו, ואמר להם, אני קניתי עלייה 5 שקל, שכחתי לשלם. ובדקו בפנקסים, ראו כתוב באמת, שחייב 5 שקל. שמו את זה פה בלוח מותרות בזמנו, תלו את זה להראות את זה. רואים, אפילו הגבאי עובד בחינם, היה מגיע לו משכורת, מה 5 שקל? הבית כנסת חייב לו הרבה יותר, כמו שאומרים. אומר לך, זה לא משנה. אתה קנית עכשיו תשלם, פלא פלאות, כן? איך? מה ההסבר בזה? מה? כן. זה ככה הוא ממכר. פה זה יותר גרוע. פה זה גדר הרבה יותר גרוע. אין לי בעיה, אבל שאלתי עוד פעם. אין איסור נדרים. אתה לא יכול להגיד, אם אתה לא נותן, שאתה יוצא מחטא. אתה רוצה לתת מדין נדרים בתור צדקה. אתה לא יכול לא לתת. אם לא נתת... שוב, לא, תלך עד הסוף. אתה מפחד שתשכח, נכון? זה הבעיה פה. אם תשכח, עברת על איסור גזל. גזל, אבל לא נדר. נדר לא. אמרת בלי נדר, יצאת מנדר. כן. מה? לא, במחירה. אתם עוברים הלכות ככה, מה זה יפה? חשב לתת צדקה, ולא לתת. לא, הוא קנה פה עלייה, הוא קנה עלייה. הוא קנה משהו. זה לא נכון לומר שמרן פוסק אחרת. זה לא נכון. יש איזו תשובה בחוות דעת. להלכה נפסק.
למען תפוס את בני ישראל בליבם, שגם במחשבה מתחייבים. מה שאומרים לך שמרן חולק על רמה, זה לא נכון. אני יודע אם יש מי שלומד ככה, ביחבדת הוא ככה למד, ואחר כך הוא אומר לו, לינדה מסתפינה אמינה, שמה שמרן כתב את זה בשם יש מי שאומר, זה לא שהוא חולק על זה, אלא הוא סובר ככה, אבל הוא מפחד להגיד את זה. היום יש לנו ספר צדקה ומשפט של הרב רבי משה פרדו, אומר את זה מפורש. ועוד יש בזה עריכות, גם בספר זיכרונות אליה אומני, ויש בזה עריכות גדולה שבאמת ככה הלכה. שמחשבה זה מחייב אותנו גם לפי דעת מרן. מרן לא חולק על רמה בדבר הזה, ואם אדם חשב לתת צדקה, מתחייב. בסדר? ועוד יש לנו דין, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. זאת אומרת, לא צריך קניין. בהקדש, זה, אמירה זה נחשב כמו נתינה. זהו. זה בעיה בצבא, בטען. שאם אדם עשה צבא וכתב אני מקדיש כך וכך וכך, אני רוצה להתחרט, אני אפשר להתחרט? אמירתו לגבוה... לא? כל שהוא חי, למה לא? יכול לשנות לילדים שלו. להקדש הוא לא יכול לשנות. משהו התחייב להקדש? הוא סגור. אה? בלב התחייב. כן. בלב כן. זה ועבודה זרה. למה? להבדיל. כן, להלכה זה כן חייב. להלכה זה כן חייב. בסדר? יש בזה עריכות, עכשיו אין פה מקומו. ונפקא מינה גם לתענית, הלכות תענית. אם אדם קיבל תענית במחשבה, קיבל תענית. וזה ההסבר, למה אם אדם הולך לישון בלילה ולא עשה תנאי, אסור לו לאכול ולשתות באור הבוקר, למה? כי במחשבה הוא קיבל תענית. ולא כמו דעת הרמה שהקל בזה ואמר שבמחשבה זה לא נחשב תענית. והשיג עליו בעריכות הגאון מווילנה, וכולם יצאו נגד זה. אלא בזה שקיבלתי תענית במחשבה מוקדם, קיבלתי תענית. בסדר? למה? מי אמר לך שהוא סתם? אולי הוא רוצה לקנות הגבאי? אתה יודע מה הולך לו? אה? אני אמרתי אותו טוב. עושים את זה במפטיר יונה, עושים את זה בכל נדרה, יודעים ככה לעלות למחיר. איפה שיש כסגולות. זאת חנוכה גם, כן. נו, מה עכשיו? מה הגבאי אומר? נו. הרב אמר פעם, שאם לאדם אתה יודע שבדור ראוי מה אמור, יוסיף, וזה יהיה בסדר. לא, הוא אמר, תכוון על אגורות. הוא אמר שתכוון על אגורות. אגורות, אבל הוא אמר, בסדר. אדם לא ראוי. ודאי, אנחנו עושים את זה כל הזמן. לא, הכוונה מחלל שבת, או שלא ראוי לקרוא. שהוא לא, מה, בהפטרה? בהפטרה? לא קוראים טוב בהפטרה. לא. אז אתה רוצה, תגיד לי, אל תתפלל שם. לא, לא ככה. תבוא לפה. מי שמדבר, מה שאתה אומר, בלטניה. בלטניה אומר... למה? בגלל הפלאפונים? מה קרה? מה יש לך נגד כולם? לא יודע. שלמה, חזרים פה אליהם. יש, בוא נתפוס ראש, נתקדם. יש לנו בעלתניה באיגרת הקודש סימן א', אומר שצריך למנות חזן קבוע. ברגע שאין חזן קבוע וזה חוטף אפרתי בלשונו, אז זה המום הגדול ביותר שיש בדברים האלה. ברגע שיש חזן אחד, צפה הדברים הדים, אז יש סדר. אבל ברגע שיש לך זה עולה, או זה לא עולה, זה כבר מתחיל להסתבך. בסדר. אבל זה הנושא הזה שמפטיר בעייתי. אתם יודעים את הסיפור עם סבא, סבא היה קונה תמיד, היה מקבל מפטיר בבית, במניין שלו, לא היה נותן לאף אחד. הדוד שלי הרב אבוטבול מספר שאבא שלו נפטר, הוא היה לו אזכרה, והוא רוצה מפטיר.
אז הוא ביקש מסבא, אמר לו, אם אפשר שהשבת הזאת, שאני אעלה מפטיר במקום הרב. הוא אמר לו, לא, מה פתאום, אתה לא תעלה כי אתה לא יודע לקרוא. הוא אמר לו, לא, אני יודע, כן יודע, בוא הרב יראה, אני יודע, תבחן אותי, אני כן יודע. הוא אמר לו, טוב, אז אני אתן לך. ונתן לו, אחר כך הוא אומר, אחרי שהוא עלה, אמר, התחרטתי שנתתי לך. ככה. כאילו, הוא מספר את זה. כאילו, סבא. נכון. היה פעמים, כן. אבל בכל השנים האחרונות הוא לקח מפטיר. הרב, שהוא היה עולה מפטיר, שישה לו 100 ברכות. אני יודע, זה עוד דבר. לא, אבל חוץ מזה, הוא היה אומר, כי אנשים לא יודעים לקרוא. זה נושא, מפטיר זה ממש ממש אחד מהבעיות הקשות של הקריאה. אנשים לא יודעים לקרוא, אז מה אתה קונה מפטיר? יש לך השכרה, תקנה שבי, למה תקנה מפטיר? אתה לא יודע, אין בזה שום עילוי נשמה שאתה קונה מפטיר ברגע שאתה לא קורא נכון. יש בזה חשיבות גדולה למפטיר. לעילוי נשמה יש מפטיר דווקא. יש בזה עניין. מה? לא, רבנו ארי ככה מביא, שבמפטיר יש עניין. בסדר? יש עוד אפשרות שתקנה, רגע, תחשוב. אני יש לי הזכרה, ואני לא ראוי לעלות, אז אני קונה ומכבד את הרב. אז איזה, מי עושה עילוי נשמה? אני, שאני, העיקר זה הכסף, לא? אני קניתי את העלייה, זה זכות שלי. קיבלתי את הרב, אז זה לא עילוי נשמה להזכרה שאני צריך? לא ככה? מה? מה? עדיף, כן, אבל כשהוא לא טוב, כשהוא לא בסדר, אז זה לא, לא בסדר. בסדר, נחזור לעניין. שאלתי את אבא, לא לעשות את זה. אמר לי, תניח לו, אבל פעם ב, לא, לא קבוע. אנחנו משתדלים לא לעשות את זה, כן. אין לי דבר כזה. אבל גם יש רבנים עדיין לקבוע. כן, כן. כן, כן. מה לעשות שזה ככה? סבא היה כואב לו על זה מאוד, הוא היה מדבר על זה כל הזמן, שאתה אומר חכם, צריך לדעת תנ"ך את הכ"ט את ספרי התורה, תנ"ך, היה מדבר על זה מאוד ככה חריף. כן. יש עניין בשביעי בגלל הקדיש. אתה מדבר איתי מצד הזכרה. אם זה לא הזכרה, אז יש סדרים אחרים. הזכרה, אז שיקח שביעי. שבי, אז זה ככה... בטח נכד זה טוב. נכד זה טוב, בטח. אבא שלך יש לו הזכרה, אז אתה לא תקרא, הנכד יקרא, זה אותו דבר. מה ההבדל אם אתה עולה לבן הנכד? העיקר זה אחד מזרעו. לא, מה? לא, לא. רק בשתי ספרים. אבא ובן, אסור. אבא ובן, זה נכד. לא, זה אבא ובן. זה הנכד שלו. אה, נבדתי הנכד איתך. לא. ממשיכים, זהו. אז זה הסיפור של 10 רוגי מלכות שלנו. יש לנו עניין של ה... כן? אומר, כן. אומר עכשיו את גמרא במסכת פסחים דף נון, זה יהיה שבוע הבא בדף יומי, 10 רוגי מלכות אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ואכן הכתוב אומר, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למך כלו. כן? אומר עוד, עכשיו, יוצא מכל דבר רבנו בחיי שהם התחייבו על הקרנה, נכון? רבנו בחיי בעצמו כותב בפרשת ויחי, ויבכי יוסף בדבר המלאב. אומר רבנו בחיי, תכף שהזכירו לו את אביו, בכה לגודל האהבה ונחמרו רחמיו. ואחיו ביקשו ממנו מחילה, ולא בעיר הכתוב שמחה להם. וגמרא במבקמא דף צדיק ב' אומרת שכל מי שחטא לחברו ועשה תשובה ינמחה לעולם עד שירצה את חברו. אף על פי שהזכיר הכתוב וינחם אותם וידבר אל ליבם, שנראה בזה שהיה להם ריצוי מיוסף, מקום מקום לא ראינו שיזכיר הכתוב מחילה ביוסף, ולא שיודה להם שיישא פשעם בחטאתם. ואם כן, מתו בעונשם בלא מחילת יוסף. ואי אפשר להתחפר עוונם רק במחילתו. יוסף התחמק
לא אמר להם מחו לכם, אלא התחמק. ולכן הוא צריך העונש להיות כמוס וחתום, להיפקד אחר זמן בעניין שרק במחות. אומר רבנו בחייבר, קרוב אני לומר, שיש מזה רמז בכתוב במה שנכפה ללשון ועשה אותו שתי חלקים, פשע אחיך וחטאתם, ופשע עבדי אלוהי אביך. היה צריך לומר, סנה לפשעם. מה רמז בזה? אומר, אם תישא פשע אחיך וחטאתם, יהיה פשע עבדי אלוהי אביך נמחל. 10 רוגי מלכות היו נמחלים, אבל להיות שהוא לא מחל להם, אז לא. כן? ככה אומר רבנו חייב. מה? הם לא ביקשו ממנו שימחלם. ביקשו, סנה, סנה. כן, זה ככה וככה, איך אומרים? דרשות, לא שואלים על הדרש. זה עניין גדול שאנחנו רואים פה בכל הסיפור הזה של המחירה. אז בסיכום היה כאן עוולה לכולם, ליעקב, ליוסף, וכאן, ומכל הכיוונים היה פה חסרון גדול, ועל זה משלמים את המחיר, כן? כן. לא, לא אומרים ככה. בן אדם שהולך לבית עולמו לא מסתם מה הוא מוכל, אלא צריך לקחת 10 אנשים לקברו ולבקש סליחה. ובקשת סליחה צריכה להיעשות בפי סדר. צריך להוציא את הנעליים ולבקש בפני 10 מה שהוא עשה לו. אני מבקש מחילה וסליחה וכפרה, מה שעשיתי לו פלוני, לפלוני, כך וכך עשיתי לו. ואז כולם יגידו לו, כל 10, מחו לך, מחו לך, מחו לך. עשיתי חברת קדישה, אם היה אחד כזה, לצורך ההלוויה, לא יצא איזה חובה? אומרים, אנחנו רוצים מחילה וסליחה וכפרה. זה כמה שכתוב, זה מה שכתוב בהלכה, שכך צריך לעשות. שלהוציא נעליים ולבקש ולפרט מה הוא עשה. ככה זה מובא בהלכות יום הכיפורים. אבל אם הוא היה שם... לא, עושים ככה, משתדלים, אבל... ואם הוא היה בזמן ההלוויה, אני שואל. אני שומע, לא יודעים דברים ברורים בזה. זה מה שכתוב, שכך צריך, זה סדר המחילה. כן. אבל הכי טוב זה שאדם לא יהיה לו קפדות מאנשים בכלל, שלא יצטרך להגיע למצב כזה. עושים את זה בדרך כלל להורים. כשהורים נפטרים, אז שעולים ב7 או ב30, אז עושים את הפעולה הזאת. שמבקשים מחילה וסליחה וכפרה מההורים, הכל מה ש... מעורבת עם הבריות, זה קפדות עם אנשים? לא. מה זה מעורבת? מה הכוונה? שהוא לא יהיה אדם מוזר, שלא יהיה אדם מוזר, חי לבד. כן, טוב. עכשיו יוסף מתוודע לאחיו, ואחרי זה הוא אומר להם מעיקר השאלה שהוא שואל אותם, עוד אביחי, מה זה עוד אביחי? מה זה עוד אביחי? הרי אנחנו כל הסיפור פה, והכיר אותו, כן, הנער ומת, מה זה, איך הוא לא חי? אלא כאן יוסף מתעניין, ככה פירוש נפלא של הרבי מלובביץ', כאן יוסף מתעניין בבריאות של אבא שלו. עד עכשיו הוא שומע שהוא חי, והוא שומע שהוא חי. עכשיו הוא שואל, עוד אבי חי, איך אבא סובל את הסבל הזה 22 שנה שבלי יוסף, כל ארוחה וארוחה, כל הזמן בוכה, איפה יוסף, איפה יוסף, איך הוא חי 22 שנה בצער הזה? עוד אבי חי, פירושו, האם, איך הוא חי במצב הזה? מי ביקש זקנה מחילה? שיראה זקן, כן, יעקב. יעקב. מה קשור? עוד אבי חי. לא היה חולי. לא. חולי היה, מה כן? נכון? לא היה חולי. זקן היה כבר אצל אברהם. אברהם וחולי היה אצל יעקב. אז לא היה חולי, אז למה הוא שואל את זה, אני שואל. לא, היה לו צער. אתה רואה שגם הוא אומר, מעט ושרעים ימים שנחייב. זה ניכר עליו הצער הזה. הצער הזה ניכר עליו. זה לא היה דבר שעבר עליו כמו כלום. כן? עכשיו הוא לאביו שלח כזאת. כן, אז הוא מתוודע אליהם והוא שולח אליהם ללכת להביא את האבא. מה? הוא לא יכל לצאת ממצרים, ואתה רואה שפרעה לא נתן לו בסוף בפרשה הבאה, גם הוא לא נתן לו לצאת. הוא הולך למיתרון, גם ככה הוא ככה קרא לו. מחה נשמתו.
כן. תאה בת התאה, אבל היא... ולאביו שלח כזאת, 10 חמורים נוסעים מטוב מצרים, ו10 אתונות נוסעות בר ולחם ומזון לאביו, כן? לאביו לדרך. עכשיו, רואים מפה שמטוב מצרים לקח זכרים, ואתונות לדרך. מה? זה מעניין. מה העניין בזה? חז"ל אומרים, טוב מצרים מה זה? יין ישן, שדעת זקנים נוחה ממנו, נכון? זה מה שהוא שלח לו. איזה יין שיוסף עשה בעצמו. איזה יין יש במצרים, לא יין נסך. מה שהוא עשה, יין ישן, שדעת זקנים נוחה ממנו, איזה 9 שנים של יין, משהו כזה. ואז את זה לכן הוא שלח עם חמורים ולא אתונות. אולי זה בא לרמוז... שמה שהחז"ל אומרים שנשים אסור להם לשתות יין, כן? גנאי הוא לאישה שתשתה יין. לכן בשביל זה הוא נרמז שזה עם הזכרים שולחים את היין, עם החמורים ולא עם האתונות. סתם מעניין, כן? עוד אומר על שייך הקדוש, מה זה? שכאן נרמז סוד, אה? כן, נכון, אבל חוץ מזה אסור. עוד אומר פה על שייך הקדוש, להראות את השליטה הרוחנית שלו על מצרים. וזה מה שאומר, הרי היה ירא יעקב אבינו, הנקרא שא, פן נפדו בו מצרים הנקראים חמורים. פטר חמור, תבדה בשא. אז אם כן, זה חסרון. וזה הורה לאביו ואמר לו, שטומאת מצרים ב10 כוחותיה, המשולים לזכרים, משועבדים תחתיו. וגם 10 אתונות שהם 10 כוחות שתחת הזכרים המקבלים מהם להריק למטה, גם הם משועבדים לשירותו. וזהו 10 חמורים ו10 אתונות. כאן האלשך אומר שהוא רמז לו שכל הכוחות הרשע כולם תחת ידו, ואין חשש שיקרה פה איזה חסרון. כן? ואז כשהם באים ושלחו את שרח בת אשר, נכון? רגע, רגע. כן, שרח בת אשר שקוראים לה סגולה, ככה המדרש קורא לה שמה איפה בפרשת מדרש וזאת הברכה, ושרח בת אשר באה והיא אמרה לו, עוד יוסף חי וכי בושה במצרים, והוא ברך אותה שהיא תחיה לעולם. שרח בת אשר הזאת היא לא הייתה בת של אשר, אלא בת מאומצת שלו, בת חורגת, שהוא רק גדל אותה. מאיפה, מה? ככה זה מובא בפסוק בדברי הימים, בני אשר ימנה וישבה וישבי ובריאה ושרח אחותם. מה זה שרח אחותם? אומר רבי עובדיה הנביא, מי זה? אבא של רבי יהודה החסיד. ושרח אחותם, בת חורגת של אשר הייתה, בת אשתו מבעלה אחר. אשר לקח אישה נישואים שניים, שהיא הייתה נישואה מקודם למישהו אחר, והיא הייתה הבת של הקודם. וככה כותב הרמב"ן והחזקוני בפרשת פנחס מפורש על הפסוק, ושם בת אשר שרה, הם מביאים ככה בשם התרגום אונקלוס שאיננו לפנינו. לנו אין את התרגום הזה, אבל ככה הם מביאים בשם התרגום. היא לא הייתה נכתה של יעקב בכלל. היא הייתה כאילו במשפחה, ו... כן, מעניין. היא הייתה... והיא נספרה והכל, אבל היא גדלה איתם, אבל היא לא הייתה נכדה ממש. כן, נכון? שמה, המערה שמה, המערה שהתגלתה שם, היה פעם איזה נס, מה הסיפור? מלך אחד גזר איזה גזרה או משהו כזה, והוא נכנס למערה הזאת והיא טיפלה בו, משהו כזה, נכון? וזה, יש שם סיפור שכמה שנכנסים למערה הזאת אנשים, תמיד יש מקום. בעצמם. כן, כמה אנשים שנכנסים יש שם מקום, כן. כמו קבר יחזקאל הנביא גם, נכון? גם הבן שלך מביא ככה? בעיראק. שכמה שנכנסים יש מקום. אז גם פה אצל, במערה ששרה בת אשר התגלתה, זה היה מקום רוחני, שכמה אנשים שנכנסים שם היה מקום. כן. עכשיו אומר, יעקב אבינו יורד למצרים, ואז הוא אומר ליעקב, אומר ליוסף, אמות הפעם אחרי אותי את פניך כי עודך חי. מה הכוונה? אמות הפעם אחרי אותי את פניך כי עודך חי. אומר רבי יצחק קארו, אומר, אם לא הייתי רואה פניך, לא הייתי מת. למה? לפי שלא הייתי מרגיש צער המיטה.
וכיוון שהם אמרו לו הקרנה, נפשי יצאה בדברו, ואז הייתה כבר מיטתי. זאת אומרת, המוות בשבילו זה, זה כמו שאומרים, להיגאל מהייסורים. המוות זה לא צער, זה הרבה יותר קל מכל הייסורים שהוא עבר. אומר, עכשיו אחרי שאני רואה אותך, עכשיו שהוא ימות, יהיה לו צער המיטה. המות הפעם, אבל לפני זה לא היה לו עניין במוות. ועוד, כאן, יעקב אבינו חושב שהוא לא ישרוד את המצב הזה שהוא יראה את יוסף. הוא חשב שנפשו תצא מרוב התרגשות, כן? ולכן אמר המות הפעם, ולכן הוא קרא קריאת שמע. למה קרא קריאת שמע? כי הוא חשב שעכשיו הוא מת, ולכן קרא קריאת שמע. וזה מה שכתוב גם בפסוקים קודם, ויפוג ליבו כי לא האמין להם. מביא הרמב"ן שהוא קיבל דום לב, אחרי כל שעשו לו את זה בשלבים, ושרח בת אשר וזה וזה וזה, קיבל דום לב, כן? ויפוג ליבו. אחר כך, ותחי רוח יעקב, והם עשו לו החייה לאט לאט, וככה בצורה כזאת. סבא היה מספר תמיד סיפור עם אחד שעני, שקנה כרטיס מפעל הפיס וזכה במיליונים. ואז שלחו לפסיכולוג שיודיע לו, זה בשלבים, לאט לאט, שלא יקבל את זה בצורה מהירה. אמרו לו, אם היית מרוויח 1,000 שקל, מה היית עושה? ואם היית מרוויח 10, ואם היית מרוויח 100, ואם היית מרוויח מיליון, לאט לאט עולה איתו, עולה איתו. ואז הוא אומר לו את הפרס הגדול, ואם היית מקבל 50 מיליון, אמר לו, אני מבטיח לך 25 לך, עם 50. אז הפסיכולוג קיבל דום לב אמת, כן. קיצור, זה... ירשת אותו פעם גם את הפסיכולוג. אה? הפסיכולוג הלך. לא, הלך, אבל הוא יורש שלו עכשיו. לא תופס. כן. בסדר? אז זה ככה עשו לו בשלבים. גם פה יעקב חשב שהוא לא ישרוד את הפגישה הזאת. זה היה מאוד לא פשוט שהוא יעבור אותה בשלום, לכן הוא קרא קריאת שמע. עוד פירוש יש בזה, סבא מביא תמיד, שתמיד הצדיקים, העבודה של היהודי זה שצריך לתת את המובחר להשם, כמו ההבדל בין קין לאבן, שקין הביא מבכורות צונו מחלבן, מה שאין כן, הפוך, הבל, אבל קין הביא פשטן, הביא את הבררה, את הדברים הזולים והפחותים. כמו שאבא היה אומר, שפעמים אנשים יש להם בבית איזה כיסא שכבר עבר עליו הקלח, מביא אותו תרומה לבית הכנסת. ויש לו איזה ספרייה כבר, לא זה, יאללה, תרומה לבית הכנסת. אומר, וזה בדרך כלל הצה אומרים בפסוק, מה נורא המקום הזה? למה יש בית הכנסת בבית ככה, כל מיני חפצים נוראים? אין זה כי אם בית אלוקים, כן, שמראים, כן? זה לא צריך להיות ככה, אלא המובחר צריך להיות להשם. לכן, אמר סבא, זה מעניין, עושים ברית לילד בגיל 8 ימים, למה? כשתינוק נולד, ממש הוא כמו פורצלין, ממש מתייחסים אליו בעדינות, הוא אכל, הוא שוקל עוד 100 גרם, ככה כל הזמן שוקלים אותו, עולה, יורד, ממש כזה בעדינות. אנחנו לוקחים אותו במצב הזה ומובחר להשם, ואז עושים את הברית. לא אחר כך שזה כבר מצב שלא משנה הרבה. גם פה יעקב אבינו תרם לקדוש ברוך הוא את הרגע הגדול ביותר בחיים שלו. מה זה? שהוא פגש את יוסף. פגש את יוסף זה הרגע הגדול ביותר שיכול להיות. לכן קרא קריאת שמע, היא אומרת, זה אני נותן לבורא עולם, לא רוצה ליהנות מהדבר הזה, כן? בסדר? הוא אמר לו שם בפירוש, ועוד פניך... מה זה? ועוד פניך לא קראתי. כן, עכשיו הוא אומר לו עוד אחר כך, זה... כן. ואז הוא אומר, אבל יוסף קרא קריאת שמע, נכון? למה יוסף... סליחה. יוסף בכה על צוואריו וכיבד אותו. נשאלת השאלה, למה יוסף לא קרא קריאת שמע? אם היה זמן קריאת שמע, למה קריאת שמע? אז מביאים בספר פרדס יוסף... בספר פרדס יוסף מביא בשם היהודי הקדוש מפשיסחה שהיה כאן דין של עוסק במצווה פטור מהמצווה. מה זאת אומרת? יוסף חייב בכיבוד הורים, נכון? יוסף חייב בכיבוד הורים ולכן הוא היה פטור מקריאת שמע. בסדר? מובן? מה קושיה נגד זה? אתם זוכרים שיש קושיה נגד זה? אה? יש קושיה, מה אחרי זה? מצווה עוברת. אולי מצווה עוברת, לא? כן, מה? מה זה אחרי זה? מה
מקבלים את המורה הזה, את המורה והסל. הקושייה הגדולה, יביע עומר, מקשה כאן קושייה גדולה מדעתו, ומנסה לתרץ מדעתו. הוא מקשה פה קושייה גדולה. הוא אומר, הוא לא מביא את זה, הוא מביא משהו אחר. יש לנו בפרשה עוד שתי פרשות, פרשת שמות. משה רבנו יורד למצרים. תופס אותו המלאך בדרך, למה הוא לא מל את הבן שלו? נשאלת השאלה, עושה כי המצווה פטור מהמצווה. הרי היה לו מצוות עשה לרדת למצרים או לא? מצוות עשה, כשבחור מצווה אותו, תרד למצרים. אז למה הוא חייב למול את הבן? מי שעושה כי המצווה פטור מהמצווה, מה המלאך תופס אותו? ככה הוא שואל, שאלה חזקה. ומתרץ אבא בדעתו ועונה, אומר, לפני מתן תורה, אין דין עושה כי המצווה פטור מהמצווה. למה? מאיפה נלמד עוסק במצווה פטור מהמצווה? ובלכתך ודרך, בלכת דידך ולא בלכת של השם. ככה גמרא בסוכה דף קפה. מובן? אז אומר, בפני מתן תורה, אין דין עוסק במצווה פטור מהמצווה. חוזרת השאלה על יוסף. חוזר השאלה על יוסף, הוא התחייב בקריאת שמע. אז לא היה לו דין עוסק במצווה פטור מהמצווה. מובן? מובן השאלה? סתירה? הסתירה? אז הסתירה בעיצומה. יש כאן קושייה גדולה, מה התירוץ שלך? תסביר לי. אז אין סתירה, מכיוון שהוא קיים את כל התורה. הוא קיים. הוא קיים את כל התורה, מכיוון שבתורה, שאפילו, מכיוון מה שיש לנו, אז יש את העניין הזה של... אתה אומר משהו. שאני רגע, אני אגיד לכם את התשובה, רגע. הרב אברהם גדול, הרב אברהם גניחובסקי, זכר צדיק לברכה, שאלתי אותו את השאלה הזאת. זאת אומרת, כאן יש לי שאלה נגד יביע, אומר מי מהיהודי הקדוש מפשיסטך שאומר פה שכן. הוא תירץ לי את זה בצורה נפלאה ביותר. תשמעו את התירוץ. הוא אומר, ודאי שלפני מתן תורה אין דין עושה כמצווה פטור מהמצווה. זה סגור. אלא מה? כאן אצלנו זה משהו אחר. למה כאן אצלנו זה משהו אחר? אומר, כאן כיבוד הורים האם בן נוח מצווה בכיבוד הורים? כנראה שכן. זה חלק מהמשפטים, מהדינים, כמו שאתה רואה מדם הבן נתינה. קשה להגיד שבן נוח פטור מכיבוד הורים, זה חלק מדינים. זה כל מצוות השכליות פחות או יותר הם מחויבים. אז בן נוח מצווה על כיבוד הורים. לקרוא קריאת שמע הוא חייב? בן נוח? לא. אז למה אתה מחייב אותו עכשיו בקריאת שמע? מדין תורה. כאילו, בחומרה של דין תורה. אם זה חומה של דין תורה, גם תיקח את הקולות שהיה עושה כמצווה, פטור מהמצווה. ברור. מה שאין כן משה רבנו, היה לו שתי חיובי עשה בתור בנוח. חייב אותו כדי שברכו לרדת למצרים, והוא חייב גם כן למול את הבן כבר בתור בנוח. נכדים לאברהם אבינו חייבים כבר למול. מצוות המילה באה לנו מאברהם, לא ממתן תורה. אז לכן היה לו שתי מצוות חיוביות בתור בנוח. אתה רוצה להביא לי עכשיו פטור של מתן תורה, עושה כמצווה, פטור מהמצווה, אתה לא יכול להביא את זה עכשיו. אצל יוסף אפשר היה להגיד את זה, כי החיוב כיבוד הורים הוא חייב, וקריאת שמע הוא לא חייב. אז אתה רוצה לחייב אותי כמו דין תורה, אז גם שאתה כולה של עוסק המצווה. מה שאין כן אצל משה, שתי החיובים הם חיובים גמורים. בתור בנוח, אי אפשר לעשות עוסק המצווה, פטור המצווה. תירוץ נפלא מאוד להסביר את יביע העומר. מעניין, נכון? חילה רב, עשינו... מה הפירוש שלך? כן. מה אתה אומר? אנחנו חשבנו, אני יודעתנו, בזמן הזה עכשיו, מתי המבחן של הדברים, שאתה אומר שמה ישראל, מתי המבחן? מתי שאתה קורא להפלא את השם אלוקיך וכו' לך, מתי זה? כן. אנחנו קוראים את זה בקריאת שמע, קוראים את זה, בסדר. אבל להביא את זה בפועל, להמחשה, זה הזמן. עכשיו יש לי את הבן שלי, שלא ראיתי אותו, ואני כל כך אוהב אותו בורא עולם, אני מוכר אותך בורא עולם. זה זמן המבחן, זה הסיבה שהוא קרא, אתה תקרא את שמה. אני אסיים, הרב אברהם גניחובסקי. כן, הרב, אם הזכרתי את השם של הרב אברהם גניחובסקי, אנחנו נזכיר את אותו דבר. היה לו בן, יש לו סך הכל בן ובת, והיה לו עוד בן. הבן הזה היה תלמיד חכם גדול ועילוי גדול, בתור ילד קטן הוא קיבל את המחלה. והיה לו, היה סיפור ככה היה. הבית ישראל מגור, האדמו"ר מגור, הבית ישראל, הוא בעצם הקים את החסידות. הוא היה אדם מאוד כזה חזק.
הוא היה מסתובב הרבה בישיבות המסוימות, ודואג מאוד לענייני קדושה. הוא היה מגיע לבחור לישיבה, מרים לו את המזרון, אומר לו, מה זה יש פה עיתון? כאילו, הוא היה עושה כזה, מה בא לו כזה? הוא היה מאוד חזק, חריף מאוד, היה מאוד חריף. ופעם אחת היה איזו תקלה באיזו ישיבה מסוימת, שהוא לא יכל לתקן אותה. והוא קרא לרב גניחובסקי ואמר לו, אני שלח אותו בשליחות חשאית, אמר לו, תסדר את העניינים. והוא הלך וסדר את זה הצד היותר טוב. אמר לו, בית ישראל, אם תצטרך פעם עזרה, אני חייב לך. ונפטר הבית ישראל. כשהבן של הוא היה ילד בן 7, כשהבן של הרב גניחובסקי נהיה חולה, אז הזכירו לו, אמרו לו, יש לך את ההבטחה מהבית ישראל, תלך לציון ותבקש. ואני שמעתי את זה מהבן אדם שליווה אותו, הלך איתו יחד להר הזיתים, למערה של גור שם, מה שקוראים לזה, וכשהם הגיעו קרוב לציון, הוא ברח מהם, נכנס לבד ויצא מיד. כאילו, הוא נכנס, הוא לא רצה שישמעו מה הוא עושה שם. כאילו, הוא הקדים אותם, נכנס ויצא. הוא ביקש 10 שנים לילד, שכדי הילד הזה שישב וילמד. לא, סתם ילד נולד ומת, הוא ביקש ממנו 10 שנים. וככה היה, בגיל 17 הוא נפטר. הבחור נפטר בגיל 17. כ-30. שאלת, לא. אתה מבקש כבר. לא יודע, כלום, אני לא יודע. אני מספר לך, זה היה סיפור שכנראה הילד הזה לא היה לו כבר חיים, והוא ביקש לו שיהיה לו 10. ככה, זה סיפור שהיה, אני לא יודע להסביר דברים, אני אספר עובדות. וכשהוא נפטר, הוא היה ממש בשיא, כמו שאומרים, לגמרי היה מוכן לזה, הוא לא בחר בכלל ולא כלום. כלום, כאילו לא קרה כלום, ממש. והיה לו תמונה בבית לכל החיים של הילד, והכתוב למטה, ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. זה היה תמונה בבית של הילד. הגמרא אומרת, בכל לבבך, ובכל נפשך, זה אשתו וילדיו של אדם, שהם, שאדם קשור בנפשו בהם. כן? הוא היה פעם בשבוע לבית. זה... כן, הוא היה בישיבה, נוסע פעם בשבוע לבית. היה תקופות של פעמיים בשבוע, תקופה פעם בשבוע. והיה בא להתקשר מהבית שלנו, את הטלפונים, כי אבא היה אז חבר כנסת, והיה טלפונים חינם. אז אבא אמר לו, אתה צריך טלפונים, אז תבוא. היה בא כמעט כל כמה זמן, היה בא לטלפן מהבית שלנו, וככה היה קשר. אה? לפעמים, אז ניכנס לאנשים בבית? לא. היום כל אחד לטלפן. הרב למדתי אותו. היה ככה, בני. אני למדתי איתו הרבה, כן. זכינו להיות איתו. היה הרבה קשר, גם היה הרבה פעמים, אבל לבית שלי, לבית היינו מתלווים, הישיבה, היה הרבה סיפורים, היה פגישות ביניהם ודיבורים הרבה, עד שהיה את הסיפור עם הילד, עם הניתוחים מתים, זוכרים? הרב, זה הפסוק שהיה... רגע, היה הסיפור בסנהדריה, הסיפור שהיה ככה היה, תשמעו סיפור מעניין. ילד אחד בגיל חודשיים קיבל חיסון. ואחרי החיסון, מת. אחרי ששמת, אז הרופאים רצו לנתח את הגופה ולראות האם יש בעיה בחיסון או אין בעיה בחיסון. זה, צריך לנתח גופה אחרי חיסון שתינוק מת, אז הם רצו מאוד את העניין שלהם לנתח את הגופה. והתעוררה פולמוס גדול והפגנות, אתם יודעים, כאילו נהיה רעש גדול, אבא היה אברך והעניין הגיע לאבא. ואבא לחם כמו אריה, שלא ינתחו את הגופה. זה הגיע לבית משפט, הייתה שמה שופטת, תודה רבה, שהיה שופטת, והשופטת החליטה החלטה מוזרה מאוד, שמה שהרבנים יגידו זה מה שיהיה. כן. זה היה סיפור מאוד רגשי, לא פשוט, והיא אמרה מה שביד הרבנים. ככה, עד כדי כך. אני זוכר שהאחות הראשית דיברה עם אבא וכעסה עליו ומאות וזה, איך אתה מתערב, זה עניין שחייבים לבדוק אותו ואולי יש פה תקלה בחיסונים וצריך להפסיק אותם. ואבא צפצף עליה ולחם והגיע למסקנה שלא צריך לעשות ניתוח ושלום על ישראל. טוב, הרב גניחובסקי מגיע להתקשר ואז אבא שלי מספר לו במקרה את הסיפור, כך וככה קרה לי עכשיו. הרב גניחובסקי מביע את דעתו ואומר לאבא, אני לא חושב כמוך. אני חושב שיש פה עניין של פיקוח נפש ולו 1 ל-100 וצריך לנתח. הוא אומר, מי אנחנו שנכריע? בוא נטלפן לגדולים.
הרימו טלפון מיד, הרב מירחובסקי היה לו אפשרויות, קשרים תקרא לזה, הוא הרים טלפון לרב אלישיב, זה היה 22:00. אני הייתי נוכח בסיפור, מרימים טלפון לרב אלישיב, הרב אלישיב הולך לישון בשעה הזאת. הוא היה כבר אחרי, הנכד ענה לטלפון, ואמר הרב אחרי קריאת שמו שעל המיטה, אז לטלפן לרב אוירבך, אמרו לו זה פיקוח נפש, וזה אז הוא אמר לרב אוירבך. הרב הלך לישון, לא מפריעים לו, ותטלפנו, הרב אמר, לטלפן לרב אוירבך. טלפנו לרב אוירבך, הרב אוירבך אמר לנתח את הגופה, כמו הרב גניחובסקי. וזהו. אחר כך, בכל זאת, זה לא כזה פשוט, אז אבא נסע יחד עם אבי הבן, עם האבא, ונסע לרב אוירבך לבית, כאילו שהרב אוירבך יגיד לו את הפסיקה לפניו וזה, והרב אוירבך הסביר לו באריכות גדולה, ממש לאבא של התינוק, מה אתה חושב? שאיסור ניתוחי מתים זה בגלל זה אדם לא קם בתחיית המתים? מה פתאום? אדם קם בתחיית המתים בכל מצב. זה רק עניין של ההלכתי כבוד הגופה, ולא יותר מזה. ברגע שההלכה אומרת שמותר לנתח, אז זה צריך לנתח. לא, אין לנו שום בעיה עם זה, זה לא חסרון, בתחיית המתים הוא יקום, הכל רגיל והכל אותו דבר, ואין לך מה לחשוש ומה לפחד, ואין בזה שום פגם, רק מה צריך לבדוק, שהניתוח יתבצע ויאספו את כל החלקים ויקבלו אותם לקבורה מיד לאחר מכן, שזה לא ילך לאבודיס שם, איך קוראים, אבו כביר שם. רק רגע, הסיפור רק התחיל. הבן האבא לא ידע מהסיפור שהרב אוירבך פסק את זה. עוד בבוקר, על הבוקר, הוא קפץ לרב אלישיב. הרב אלישיב קרב 2:00 ער. על הבוקר הוא קפץ לרב אלישיב, הרב אלישיב אמר כמו אבא שאסור לנתח. אבל היות, שהפוסק הראשון היה הרב אוירבך, אז הרב אוירבך זה מה שקבע. זאת אומרת, היות שהרב אוירבך הוא היה הראשון שפסק פה, לכן ההלכה הקטה כמו הרב אוירבך. אמרנו לרב אלישיב שהרב אוירבך אומר הפוך. הוא אמר, זה לא מעניין אותי. כאילו, כל אחד יתבצר בעמדה שלו, ואף אחד לא יתקפל. ולמעשה, מה שעשו, שבאמת עשו ניתוח לגופה. לימים, נגמר הסיפור. נגמר. לימים, עבר חודשיים מהסיפור. אני חוזר יחד עם הרב בברום מהישיבה, יחד לבית. הוא אומר, אני חוזר איתו לבית, אני חזרתי מהישיבה לבית לישון, והוא בא לטלפן. והוא שואל אותי בדרך, אתה זוכר את הסיפור עם החיסון? מה היה התוצאה של הניתוח? מה היה? אמרתי לו, לא יודע, לא מעודכן. אומר לי, אני אגיד לך מראש מה היה. הרופאים עשו ניתוח ואמרו שלא קרה כלום והם ממשיכים את החיסון. אז אבל בכל זאת, ובכל זאת היינו צריכים לנתח כי זה עניין הלכתי. אומר, אני יודע מראש שזה יהיה התוצאה, אנחנו מכירים את הרופאים, הם לא נולדו היום, אבל אנחנו הרבנים חוששים יותר מהרופאים. ואנחנו חוששים אולי בכל זאת ימצאו איזה חלקי קטן של איזה מחקר פה של משהו לא בסדר, ולזה רצינו לחקור ולעשות ניתוחי מתים. וככה היה, נכנס לבית ואבא היה בבית, הוא שואל את אבא מה יצא עם הניתוח, הוא אומר לו, כן, הרופאים אמרו לעשו ניתוח, ואמרו שזה בסדר וזה לא מהחיסון ולא משנה וממשיכים את החיסון. כמו שהיה, לא משנה, אנחנו יודעים, מכירים את זה. זה ידוע שאחד מ-10,000 בחיסונים מתים, זה לא סוד. יש, זה מחקר מה, זה ברור. זה ברור. יש לזה השלכות לוואי. מי שעבר את המחלה, ודאי שלא צריך. מי שלא עבר, מי שהוא בקבוצת סיכון, אז ודאי שיתחסן. מי שבקבוצת סיכון ודאי שיתחסן, זה לא פשוט בכלל. ומי שלא בקבוצת סיכון, אז אם הוא רוצה לחכות, שיחכה. כן, עוד אנחנו לא יודעים לקראת מה הולכים. כן, הכל פה תוהו ובוהו וחושך הפני תוהו. אבל מי שבקבוצת סיכון, מה? יש עוד משהו חדש, אז מה? אבל בינתיים זה... כנראה שלא, אז מה, אבל לפחות נרוויח את החלק שאי אפשר להרוויח. תשמע, זה לא מחלה פשוטה, זה לא פשוט בכלל. לא פשוט בכלל. זה לא בדיחה מה שקורה פה. כבר יותר מ-3,000 הרוגים. וכל הסיפורי סבתא והמעשיות שמוכרים לך זה סיפורים. כן? לא פשוט. זה ממש דבר גדול שיש חיסון.
אז אנשים שהם לא רוצים להתחסן והם צעירים ולא בקבוצת סיכון לא נורא, אבל אלא בקבוצת סיכון תקרא לזה 50 ומעלה, כן כדאי להתחסן. כן כדאי. הנזקים שיש מהמחלה הזאת הם הרבה יותר גרועים מהחיסון. בסדר? יעזור, לא יעזור, זה עוד עניין. הפסוק הזה חמש... יאללה, חמש אותיות א', איפה הוא? אומר אנוכי, האל אלוהי אביך, האל אל תירא. אל תירא, יפה מאוד. תודה רבה. יישר כוח. ממשיכים. מה אתה אומר? אחד מהמתחסנים קיבל חמש מנות, אה? מה זה חמש מנות? ראו, הכניסו לה חמש מנות. שמרחם על עם ישראל. כל החיסונים יש בהם בעיות, אבל אין מה לעשות. חוץ מהחיסון של שאלת שהוא ברור שלא נותנים אותו, וגם שפעת כידוע לא כדי לקחת. שאלת אסור לקחת. יש הרבה אנשים שזה עושה להם הפוך. שאלת אסור. שפעת יש כאלה שזה עושה להם הפוך, זה אינדיבידואלי. טוב, זהו, זה כל דבר יש את המחיר וזה. אז רואים שאיך הרבנים מסתכלים על ההלכה ואיך מסתכלים על המציאות וגם יודעים את האמת, אף אחד לא מרמה אותם ובכל זאת הם פוסקים את ההלכה. למה? הרבנים חוששים לסכנה יותר מהרופאים. אנחנו את הרופאים מכירים, אבל אנחנו יותר מהם. אכפת לנו בכל זאת על המחקר וזה. זה ניתוח, לפי מה שהם הסבירו, מאוד לא נעים. הם לקחים את המוח ואת הכבד וחותכים אותו לפרוסות דקות, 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 ורואים את הגלים האחרונים איך הם היו. זה ממש ניוון לנפטר בצורה מיוחדת, זה לא פשוט. אבל הם מצליחים מזה בלעשות. נכון, נכון, זה מה שקרה שם. בסדר? מצוין. עכשיו עוד... אומר רבנו ארי בלקוטי השס, אומר אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד. אומר אותיות עקיבא עם אותיות יעקב א', אומר יעקב חטא ששלח את יוסף הצדיק יסוד עולם בלי לוויה וכמעט הפריד את היוד. מה זאת אומרת? כמעט שם הוויה היוד שזה יוסף היה מופרד ממנו, וכמעט הוא חטא וכמעט הלך לאיבוד. ואמרו רזל שכשראה יוסף את יוסף במצרים, היה קורא קריאת שמע ומייחד את השם לחזור ולזווג מה שהפריד על ידי שליחות יוסף בלא לוויה. היה כאן הפרדה בשם השם על ידי הפירוט של יוסף, ועכשיו שהם מתחברים יעקב ויוסף בחזרה, מתחבר שם הוויה, לכן הוא קרא קריאת שמע. אומר, ואם כל זה לא הספיק הדבר, וחזר ונתגלגל, מי? ברבי עקיבא, וזה סוד, כל ימי נצטערתי על פסוק זה, מתי לבוא לידי ועכשיו בא לידי לא יקיימנו. אז הנה רבנו ארי עכשיו שלישי, שאומר רבי עקיבא כנגד יעקב הצדיק. יעקב גם היה צריך תיקון פה על משהו שלח את יוסף, ורבי עקיבא כנגד יעקב. רבי עקיבא זה יעקב, זה ידוע, כן? אביר יעקב, ראותיות רבי עקיבא. ולכן גם כן מידתו יותר מידת אמת, ולכן רבי עקיבא דורש בבין, בוו דע אות אמת, ככה זוהר הקדוש אומר. לכן הוא דורש בבין. רבי עקיבא ויעקב זה דבר אחד, כן? מה זה? אז כן, אמרנו שלוש הסברים, כן. אחד אומר פה אריזל בלקוטי השס אומר לי שזה כנגד יעקב רבי עקיבא, והעץ חיים הוא כותב שזה כנגד יששכר היה רבי עקיבא, ורבי שמשון אומר כנגד השכינה. כן? שלוש שיטות בתוך העניינים. וזה אומר, אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד, פירושו אומר רבנו ארי, שתיקנת את הייחוד וגרמת את זיווג העליון במיטתך. כן? אומר, רואים אם כן שזה עוד איזה פן כאן של רבנו ארי. כן. עכשיו, מה שהמחיר, השכינה, צריך כפרה לשכינה. קשה להגיד שצריך כפרה לשכינה, למה? כי השכינה לא הייתה במחירה. השכינה הייתה בחרם, לא לגלות. זה עניין אחר לגמרי. למה צריך כפרה לדבר כזה? מי שעשה את במחירה, המחירה זה החסרון. אבל במה שלא צריך לגלות, וזה השכינה הצטרפה שלא לגלות, זה עניין אחר.
למה שצריך כפרה לדבר הזה, מובן? למה על השכינה לא צריך כל כך כפרה? זה קצת ככה בעניין הזה. בסדר. עוד יש לנו על בהמשך פה, שיעקב אבינו יורד למצרים, הוא פחד לרדת למצרים, כן? ואמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תפחד, האנוכי ירד ממך מצרים, ואנוכי הלכה גם עלו, ויוסף ישיר את ידו על עיניך. כאן הזוהר הקדוש מעריך הרבה עניין הפטירת הנפטר, מה הסודו, ומה העניין הגדול של סגירת העיניים. אומר שמישהו, יעקב אבינו לא מת. למה הוא לא מת? כי יוסף סגר לו את העיניים. אומר מי שסוגר את העיניים לנפטר, הוא זה שיורש אותו ומקבל את כל התכונות הנפשיות שיש לאותו אדם. אם האדם הזה היה לו תכונות נפשיות גבוהות וחיוביות, האדם הזה שסגר לו את העיניים יורש אותו ומקבל אותם וממשיך לחיות אותו. ולכן יעקב אבינו לא מת, כי יוסף ישיד ידו על עניך, הוא יסגור לו את העיניים והוא ימשיך לחיות אותו. לכן יעקב אבינו לא מת. ואת יוסף מי שסגר לו את העיניים, אז הוא המשיך את זה הלאה. לכן ככה יעקב חי לתמיד. מובן? לא, בשעת יציאת נשמה, מי שסוגר לו את העיניים, זה עניין שלילי, זה הורג אותו, מקרב את המיטה. אבל אחרי שכבר הנשמה יצאה, נגמר, אז סוגרים את העיניים. אפילו העיניים סגורות, פותחים וממלאים אותם בחול. כן? ככה עושים. לכן, אבל זה באמת בעיה אם זה אדם לא ראוי. אם זה אדם שהיה לו תכונות נפשיות שליליות, והאדם הזה יעצום לו את העיניים, זה חסרון. זה לא רק החיובי עובר, זה גם שלילי יכול לעבור. לכן, זה לא פשוט לעצום עיניים. בדרך כלל הבן הגדול זוכה בדבר הזה, לסגור עיניים, כן? מי סגר בגיל חשמל? הרב בניהו שמואלי. אף אחד לא בשטח. סמכול. החברה קדישה עושים את העבודה. הבן אדם, זה לא, זה דבר שאי אפשר לעשות אותו. זה מזעזע. אז הסיפור הוא שהבן אדם לוקח חול ביד, והוא לא מסתכל. החברה קדישה לוקחים לו את היד ואומרים לו, תפתח עכשיו את היד. כאילו, הם מזיזים לו את הידיים ושמים. מעשה שהיה ככה היה עם הרב מרדכי אליהו. שהסבא שלי הגדול, הרבי עמרם אזולאי, נפטר, אז היה שתי לוויות, היה לוויה אחת בבני ברק, ואבא החמיר עליהם, שזה היה תמוע, והרב מרדכי אליהו תמה על זה מאוד. והוא אמר להם, אסור לבנים ללכת אחרי המיטה, אז אתם לא תבואו ללוויה בירושלים. והרב אליהו לא קיבל את זה, הוא היה עמום, למה אבא עשה את זה? בסדר. אבל ככה אבא החמיר, אבא אמר שישארו בבני ברק. אז פה בתארה שהייתה פה, לא היה מי שיסגור את העיניים. אז ההנהגה היא שתמיד הנכד צריך לסגור, נכון? כי או חתן או נכד. אבא שלי נקרא חתן, ואני הייתי נכד. אז החברה קדישה אמרו לי שאני צריך לסגור את העיניים. אז שמחתי מאוד על הדבר הזה. הגיע הרב אליהו, הרב מרדכי אליהו הגיע, ואז הוא אמר, מה פתאום? ואז הוא נתן לאבא שלי לסגור. כן. זה מעשה שהיה ככה, היה... אמרתי לך, הרב אליהו, שמוע לי. זה כן, הייתי שם. כן, זהו, זה ככה נראה הדברים, אבל בעזרת השם שנזכה שיבוא משיח צדקנו ובילה מוות לנצח. בחנניה בן הקשה אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, פח לבדם תרוצו שמח בצמן צדקו יגדיל תורה ויעדיר. אמן. Amen.